חפרפרת חופרת מאת ריק זקן. הנה באה חפרפרת כל היום בכל חופרת בתוך האדמה היא ממהרת. בתוך האדמה חשוך בך שורש מחכה לצמוח. חפרפרת בין שבילים עוברת שבילים סוללת אחרים משלה. את ראשה לשמש מעלה את חום השמש מגלה. קרן שמש בין שבילים מתפרפרת מחפשת ראשה של חפרפרת. וחפרפרת כל היום בכל חופרת רצה בין חושך לבין אור מציצה מן החושך השחור אל האור. מכניסה ראשה ומוציאה את אור השמש היא רואה. חפרפרת נחמדת אמרינה לי האם טוב האור על פני חושך לילי. כאשר תגלי אנה גלי גם לי.